אז מה קורה לכולם? והיום אנחנו בעוד סרטון חדש, והיום אני פגשתי צופה שלי פה, הוא תכף ייכנס אלינו ונביא לו דברים מטורפים. אוקיי, אז כפי שאתם רואים, פה זה לא הדברים הכי טובים, אבל אני הולך להביא לו עוד דברים טובים. כן. הנה, הזמנת אותו, הנה הוא נכנס, הוא נכנס. הנה, אוקיי, הוא נכנס, סבבה. אוקיי, יש לו בייס, ניב, תשאל אותו אם הוא רוצה טריידים, ניב, תשאל אותו אם הוא רוצה טרייד. תאמר לו שיקח לי מה שהוא רוצה מהבייס. הוא ישר על החמש שלך, יש לך בייס מטורף. אוי גאד. גם לא יש לו שכן. טוב, אז... תגיד, נגנוב לנו ג'וב סור, ואז להביא לך? לא, אל תגנוב לו. טוב, בסדר. יואו! מה? יש הגלגל. מעולה. פעם ראשונה שפותחים גלגל בסרטון. 3, 4 ו... בעצם שלי קצת שטשת. אוקיי. אני רוצה את זה, אבל אין לי מעט את זה, כי כל הדברים שלי עורפים מדי. אוי, איזה חוסר מזל. עוד 59 דקות זה נפתח. אוקיי. יאללה, נבצע אותו מה הוא רוצה. עכשיו הוא התבאס. אוקיי, ידעתי שהוא הולך על זה קודם, כי זה טוב. בוא, אורן, רוצה להביא לו מתנה? כן, תביא לו משהו טוב, כפרה עליך. יש לי משהו להביא לו? לא, עזוב. אורן, דברים יש לי זה. בוא אני צריך את הלסטרה, להביא את הזה לאחי. מה אני צריך לדבר? אוקיי. יש לי במשתמש השני את הגירפת של אסתה. יאללה, שיקח עוד דברים. בא לי לתת... ממש לא לדפוק סקאמים, כן? ממש לא. כאילו רק לצפים על לדפוק סקאמים. אז יאללה כבר, קח את הדברים, אוקיי. אוקיי, אהבתי את המוטיישן שלי. אתה מפחד במקום לגנוב לי אחי, שרואים את הבסיס שנפתח. אחי, אם הוא גונב לך, וואו. איפה עושה כפיל? אורן, זוזורן. צא לי כאן. אוקיי. רגע, עוד 4, 3, יופי. יופי, תגנוב עוד. תגנוב עוד, כפרה לך, תגנוב עוד. לגנוב לו? לא, אל תגנוב לו. תאמר לו שיגנוב לי עוד. בא לי להעיף את זה כבר, לקחת כסף. מה הוא רשם? מה? אני רמאו ראשאו שקטו. אני רמאו ראשאו שקטו. הוא רשאי לכתוב, אני לא מרושש אותו. לא, אבל תאמר לו שאני רוצה שרושש אותי. איך שהוא אומר את זה? שלשמו. רגע, אני שנייה בודק משהו, סבבה. אוקיי, סבבה.
בחינם. אוקיי, אהבתי את זה שאני אוקיי, רגע, לא אתקח לנקוד. שיקח לי הכל. רגע, למה נעלתי בכלל? למה דביל? הנה, קח. פתח. קח אותו. למה מעט את הבסיס שלך? איך הוא ייכנס? אפשר. רציתי שחברים יכולים. טוב, הזמנתי רגע חבר שהיה לי בחברים, לשרת. אם עכשיו רגע עזבתי את הבסיס שלו משם, אם אני רואה שהוא נכנס לכם, אני מוציא אותו. לא, אל תוציא אותו, בוא קצת נרשש את החבר שלך. איך ש... אם הוא ייכנס לך, הזמנתי רק אחד, אני יכול להזמין מלא. זמין את כולם, בוא נרשש. אז רגע, אני רק אנעל את הבסיס. בוא נרשש. אוקיי, הוא לא רוצה את כל השאר. ניב, תשאל אותו אם הוא רוצה עוד משהו, כי אם לא, אז אני מוכר. ומי שלא יודע, אני לא יכול לכתוב, כי כל הצ'אט שלי הוא רק באנגלית, ואי אפשר לשנות את זה, אז כן. זה מה שאני אומר לך שיכתוב. הוא שואל אם אתה רוצה משהו. הזמנתי מלא חברים, הזמנתי... הוא שאל מה אתה רוצה. לא, איזה זה סתום אחי. אני מזמין את אח של אדגר מזור, סורי. כן, תזמין אותו, בוא נרשש. מי שלא יודע מי זה אדגר מזור, זה מישהו שהוא טוב. הוא עזר לי מאוד. בגרו. אז רגע, ניקח אותו. טוב, אז אני מוכר ניב. תמכור. הזמנתי את כל החברים שלי שמחוברים, אחי, והזמנתי גם איזה 50 חברים שהם לא מחוברים אפילו. תאמר לו שאני רוצה לגנוב. רגע, יש לו משהו בקומה? מה אחי? לא ראיתי אותו סקר אחי, אבל מסכן, גד קטן, עזוב. לא תיתן מסקר. תאמר לו שאני הולך לגנוב לאנשים. אני כל פעם צריך שהוא יוצא מהשרת אחי. לבד אני לא נשאר כאן. מי פעם כפילה? אתה עשה את השכפול? לא, למה? די אורן. סתם, כן. אורן, אם היית אומר לי לא עכשיו, אם היית... רגע, מה רשם? אפשר ראינו טוב. מה? העלבת אותי, בן אדם, העלבת אותי. טוב, כן, לא צודק. אין לי כל כך דברים טובים, כי אני לא רוצה לגנוב. אז טוב, הלכתי לגנוב. אתה תשוחח איתו בינתיים, ואני הולך לגנוב, אוקיי? אמרתי לו שהלכת לגנוב אחי, בבית יצאתי. אני לא נשאר עם ילד שאני לא מכיר. אוקיי. אומייגאד, אוקיי. לא, אין פה שום דבר טוב. רגע. רואה שאני רואה שם משהו למעלה. לא, הוא עושה כמוני. והוא גם יצא איזה בסך. לא, הקרנף הזה גרוע. מה אני אסביר את זה? לא גרוע. גרוע. כרגע יש לו פה עוד משהו. אחי, הילד הזה נכנס אליי. 3, 2, 1. לא, זה לא גנב לי שיט. טוב, מה אני מתעסק בזה עכשיו? לא בחוץ.
רואה את המשחק הזה, שצריך לשים אותם במדרסה עם ה-6-7? לא, אני בונה. לא, אבל מה זה השארת הגרוע הזה? תיכנס אם יש לך אנשים בחברים, תיכנס אליהם, ואם יש לך אנשים בחברים שהם בשרתים פרטיים, תיכנס אליהם ותגנוב להם. כן, לעשות את זה? כן. אף אחד לא מסתיר שום דבר טוב. בוא נראה מי מהחברים שלי מחובר בסטיל. אוקיי. הנה סטיל. אבל לא, זה הרמאות. לא. אף אחד לא מחובר. נו כבר. כאן המשחק. לא. טוב, יאללה. אוקיי. עכשיו אנחנו מדברים. סיקלטרה מיסטיקלטרה. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. לא מאמין לך. מה קרה? אם היה מישהו שהיה יכול לשמור לי לדברים באמת, הייתי כבר הולך לגמור את זה. כדי תתקו כל הזמן רק עם בסיס עם מלא דברים תבור. הוא נותן 4.2 מיליון. אין סיכוי שאני מפסיד אותו. אני לא אוהב שיעורי בית. אבל אני כבר צריך איזשהו גם ספר. אני יותר גדולה. אוקיי. לא, אומייגאד, לא. לקח מלא זמן. אומייגאד, עוד שני. לא מבין לך. מה זה? אוקיי, הבנו. ממש קשה לי. אחי, הוא שואל אותי אם אני שומר שבת הילד, אז מה? למה? אני אומר לברוכי, למה כן?
וואי, ייקח מלא זמן, אני לא מוותר על זה. אני מצליח את זה. עוד קצת זמן. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. לא, לא, לא. מגן, לא מאמינה! גנבת משהו טוב? לא! כמעט! וואי, זה בלתי אפשרי לגנוב לו. הוא טוב מדי, טוב מדי. מה אתה משחק? זה? כן. הוא מבקש ממני אתה לשמור שבת. מה הוא עושה לחיים שלו? למה הוא מבקש ממך לשמור שבת? מה דפק? אני לא יודע. אוקיי. עד שהאיבנט תתחיל, אתה יכול לשמור? צ'אט, אני רואה את מה שאני רואה. אני לא רואה את מה שאני רואה, נכון? יואו, מה את זה רוצה לחיים שלי? אפילו לא אמור לשחק פה, ישר נכנס לחיבה עליי, שאלתי אם אני שומר שבת. אוקיי. ובום. אוקיי. אנחנו קרובים לזה עוד ממש. עוד פחות ממקפים. כאילו עוד דקה. ברור, הוא אמר לי שזה מוריד, הוא אמר לי אני מוריד מני. מה זה מני? משהו כזה. אני לא מאמין, אבל אתה מצב בן אדם חדש, נשמע. בוא נראה איך אתה בן אדם. לא. אוקיי, אתה שצריך לדבר. איזה ילד מניה! מה עם אורן אמרתי לו, אם אתה מוריד לו סאב, הוא אמר לי כן. הוא אמר לי שאני מוריד מני, הרשם כלומר אתה מוריד מם, סאבסקרייב פוטיישן מה? אתה מוריד לו סאב, הוא אמר לי מוריד. מה, למה, אחי? לא, הייתי צריך את זה. לא, אני חושבת... אני אומר זאת אפילו לקחנו לו דברים אחי. וואו, טוב. אחי, להרוס לו? אחי, ברוסקי הרס לו. אוקיי, אז נראה לי שנבדוק בין שרת אחרון ונסיים את הסרטון. הוא אמר לי, אני צריך לשמור שבת בשביל שהוא לא יוריד סאב, אבל מה אחי, הוא חי בסרט, אני לא שומר שבת. אחי, שמור שבת בשביל זה. סתם. מה? לא נכון. אוקיי. אז פה עוד משהו שהוא ירדם. אבל אני ראיתי עוד משהו. שלי. איזה בדיקתי זה, רצה להוריד לי את עצמי, אבל אם... נעביר די קצת, אבל לפחות גניבה להיום, לפחות גניבה. אוקיי, 27, 26, מה? אחי, הוא רוצה... הוא אמר לי אם אני ואתה רוצים 99. לא. אחי, אני לא 99.
הוא לא ב9 ימים. איזה גרוע אחר. רגע, גנבו לו עכשיו. לא מי שניתן. דרור? לא. יביך. לא גנבתי לך כלום! הוא מכר. למה שברסקי יעשה דבר כזה, לא? אחי, הוא אומר לי שזה שאתה אח שלי. מה? אמרתי לו. הנה, כדי לנפקים, מה הוא? לא. לא. יביך. לא מיישת, מה אתה חושב אתה? מה אתה חושב אתה? גם לי יש ידיע. יש ידיע אפילו. מה אתה חושב אתה? מי אתה? יש לי סופר מנגש. מי אתה חושב שאתה? וואו, לא! ואני אחי, איזה מדיקה, כי אמרתי שצריך לעשות הסכם בסטיל הברנגות, אחי. פעם באה אני אקשיב חנים. אנשים הזויים היום. למה שהוא לא סיקרט? וואט הפאק, פשוט תצא. טוב, נראה שנגמור את הסרטון שלנו פה להיום. אנשים גרועים מדי. ברצינות. מה? טוב, ביי.